אני שמח להיות כאן בחיפה. בסופו של יום, כאשר שאני נשאל מאיפה אני, אז אני אומר, אני בחיפה, למרות שאני גר בתל אביב, למרות שאני כבר לא מתגורר כאן באזור, לפחות 35, אולי 40 שנים, איך שהזמן חולף. ומרכז הכרמל, זה היה המקום שבו היינו באים לבלות מהקריות. כל פעם שאני מגיע לחיפה, ויש את התחושה הזו של הנוסטלגיה, למקום הזה. כפי שאמרתי, רפי, אני לא מצוי במקרה הספציפי של נמל חיפה והפרדתו, או מי מרוויח או מי מפסיד, ולכן אני אבקש לדבר באופן כללי על מי מרוויח או מי מפסיד מתהליכי ההפרטה שמתחוללים בחברה הישראלית מזה מספר עשורים. והנתון או הממצא שכדאי להתבונן בו כדי לתת מענה שהוא, בוא נאמר, לפחות אינדיקטיבי אם הוא לא מדויק, כאשר אנחנו חושבים על העושר הלאומי של ישראל. מדינת ישראל והמשק הישראלי, למעשה זה משק שהוא, אפשר לומר עליו יחסית שהוא צומח, שהוא משק איתן, העושר הלאומי שלנו הולך וגדל, והאינדיקטורים שאנחנו מתוודעים אליהם של מדינות מתוקנות, מדינות ה-OECD, מלמדות על כך שהן, תראו, קיימת צמיחה, לעתים היא לא כל כך בשיעורים מאוד גדולים, אבל הכנסה פר נפש הולכת וגדלה, ואנחנו מתחילים להגיע למדינות שהן לפחות בממוצע של מדינות ה-OECD, ועוד אינדיקטורים כאלה ואחרים. אבל השאלה שאותי תמיד מעניינת, כאשר אני עוסק בסוגיות הללו, ומיד נגיע גם בוודאי, להפרטות באופן ספציפי יותר, כיצד מתחלק העושר הלאומי. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים להיות סוציאליסטים רדיקליים, נכון רפי, כדי לבקש שחלוקת העושר הלאומי תהיה הוגנת, גם אם היא לא שוויונית, ובאמת אין תביעה שכזאת, לפחות לא מצידי, שהעושר הלאומי יתחלק באופן שוויוני, אבל שיתחלק באופן הוגן. ומה אנחנו רואים, אם כן, שלאורך השנים חלקם של העובדים בחלקה הזאת של העושר הלאומי הולכת וקטנה, וחלקם של המעסיקים הולך וגדל. עובדות שהן מקבלות את האישוש שלהן, בין אם זה על ידי בנק ישראל, בין אם על ידי מכון אדווה, שאני גאה להיות אחד מה-founding fathers שלו, שמציג כל שנה נתונים לגבי תקציב המדינה, אופן חלוקתו, ומי מרוויח ומי מפסיד. אפרופו השאלה, רפי. אני חייב לשתף אתכם באנקדוטה. בזמנו, אני לא בא מתחום הכלכלה, אני בא מתחום הפילוסופיה. אבל עם השנים, כוח המציאות, אנחנו גם מתמצאים קצת בנושא הזה. ושאלתי בזמנו את חברי הטוב, שהוא כלכלן פוליטי, שמשון ביכלר, דוקטור שמשון ביכלר. אמרתי לו, הבן שמשון, בוא נשאר קצת עם התקציר של הצעת התקציב, אני לא זוכר מתי זה היה לפני המון שנים, ואני מבקש ממך שתאמר לי אם לדעתך התקציב כפי שהוא מנוסח אכן יכול להביא מזור לחלשים, איך הוא מתחלק, הוא יעשה ככה, אחרת הוא יבטיח צמיחה, יבטיח יותר תעסוקה, ושם שאני מסתכל עליי בעיניים הייתי אומר חומלות. ואמר לי, יוסי, לא ככה קוראים תקציב. אז אמרתי לו, איך קוראים תקציב? אז הוא אמר, השאלה שצריכה להנחות אותך בקריאתו של התקציב היא מאוד מאוד פשוטה. מי קיבל וכמה? תפיסה שהיא ברור. אנחנו לא ניכנס לפרטים הללו של מה זה כלכלן פוליטי למול הכלכלה הקלאסית. כלכלה פוליטית עוסקת באמת בשאלה הזאת של כיצד העושר הלאומי מתחלק. וגם כאן, השאלה שאתה מציג רפי, מי מרוויח ומי מפסיד מתהליכי ההפרטה. אז ברור שלמעסיקים
בדרך כלל יש יתרון גדול יותר, או שהרווח שלהם בהשוואה לעובדים הוא גדל. זאת אומרת, המון פעמים ההפרטה היא באה על חשבון העובדים ומטיבה עם המעסיקים. אני אומר המון פעמים, משום שאם יש איזשהו שיעור פילוסופי שאני הולך איתו בכל חיי, ואל תגיד כל הזמן, אל תגיד תמיד, אל תכליל. תמיד יש את ה... או תמיד, גם זה אפשר להגיד תמיד, אבל בדרך כלל יהיו כאלה שיביאו בפנינו דוגמאות, שהן דוגמאות טובות שהן סותרות את העיקרון ואת הכלל המכליל. כן, מן הסתם, ישנם מקומות שבהם הפרטה היא גם השיגה את מטרותיה, שיפרה את השירות, שיפרה את הרווח של הוונצ'ר, מפעל, עסק כזה או אחר, וגם מטיבה מהעובדים. אנחנו אין כאן לא צריך להציג איזושהי עמדה דוגמטית, שתבוא ותאמר שבאופן קבוע, באופן מוחלט ובאופן גורף ותמידי, ההפרטה תהיה לרעת העובדים. אפשר למצוא דוגמאות כאלה ואחרות. אבל אנחנו צריכים לדבר באופן כללי. באופן כללי, כפי שאמרתי לפני כן, שאנחנו מסתכלים על מפה, על חלוקת העושר הלאומי, אז אנחנו רואים שבאופן חד משמעי חל שיפור בחלקו של המגזר המעסיק, נקרא לו, למול העובדים. עכשיו, ראו, אנחנו חווים את האנשים שהם עובדים, אנחנו חווים את השינויים ואת התמורות הללו בשוק העבודה. ואנחנו רואים גם את התופעות הללו, אחד שמתקיימת ההפרטה, והחוסר המוכנות של מעסיקים להגן על הזכויות של העובדים, ואחד שקיימת המון פעמים הפרטה, ואחד מהדברים שהם משקפים בצורה מאוד כואבת את שוק העבודה הישראלי, שמנגנוני הרגולציה בישראל כמעט ולא פועלים. כמעט בכל תחום, לא רק בתחום של שוק העבודה. הם לא פועלים. ולכן אחד מהתופעות שאנחנו רואים פעמים רבות זו הפגיעה המתמשכת, הקשה, בזכויות עובדים היכן שאין להם את ההגנה, אבל לא אכנס לדיון הזה עכשיו, רפי, של מי מגן ומה מגן וכיצד הדבר צריך להיות. אחד מהמקומות שאנחנו היום רואים את התחומים הללו של ההפרטה, ופה אני הולך לדוגמאות ספציפיות על מי מרוויח או מי מפסיד. טוב, לא נותרו נכסים רבים שאותם אפשר כבר להפריד במדינת ישראל. הפרטה גורפת בכל התחומים. תעופה, רכבות, אשרות, הפרטה. מה כן נותר? השירותים החברתיים. ועל זה אני רוצה קצת לדבר, על השירותים החברתיים. זאת אומרת, אנחנו רואים כיצד המגזר הפרטי, אם תרצו, לוטש את עיניו לכסף הגדול הזה, וזה המון כסף. תחשבו לדוגמה על תקציב החינוך, זה 60 מיליארד שקל. תחשבו על תקציב הרווחה, כמה זה מגיע? מעל 30 מיליארד שקל. וגם חשבו על תקציב הביטחון, שהוא הגדול ביותר. עכשיו, בכל התחומים הללו, שהם שירותים חברתיים, אם נחשוב גם על הביטחון כשירות חברתי, אנחנו מגלים את התופעה הבאה. זו הפרטה. משהו רואים אפילו מכנה אותו קצת מהמסדרים. דיברתי עם שר רווחה כלשהו, ולא נזכיר לשמו, כדי לא להגביל פניו בציבור. כמה המפלגה שלי. תגיד, למה אתה לא תומך בי? אתה אומר, תשמע, אני יודע, יש לי בעיה עם העניין של הפרטות בשירותים החברתיים. אז הוא אומר, מה זאת אומרת? אתה יודע, בכל החוץ. אז הוא אומר, אני לא הפרטה. אני כותב על הנושא הזה שנים ארוכות. עכשיו, מה שאני קורא, ומה שאני כותב, הוא מוגדר כהפרטה. נשארנו בחילוקי דעות. שאני אומר שזה הפרטה, והוא אומר שזה הפרטה. ושם אנחנו רואים את הדברים הקשים הללו, של מי מפסיד מי מרוויח. ועל כך אני
תרצו באמת אוכל הנביא. אני לא אומר עוד פעם שכל ההפרטה של שירותים חברתיים היא לא נכונה והיא לא יעילה. אבל אנחנו רואים את התופעה הזו, ואנחנו יושבים בכנסת, חברות וחברי כנסת, אנחנו שומעים את התלונות בתחומים הללו של מיקורי חוץ, הכסף הגדול, זה מה שנשאר, תקציב המדינה עומד על 460 מיליארד שקל. חלקו בוודאי, של החזרת מיסים. אבל חלק מאוד מאוד גדול שלו עדיין מופקד בידי המדינה, אבל המדינה עושה מיקורי חוץ. כלומר, היא מממנת, אך לא מנהלת. היא מממנת, גם לא באופן מלא. היא מממנת, אך לא מנהלת. ומעבירים את זה לגורמי חוץ. מיקורי חוץ, עמותות ועוד. ואנחנו רואים את התופעה המאוד שכיחה. לא כל הזמן, לא תמיד, לא להכליל, לא באופן גורף. אבל אנחנו רואים את התופעות המזוויעות הללו, ואני יכול לספר לכם על דוגמה. ילדים חולים. ילדים חולים זה בעצם שהם מוגדרים באופן הבא. ילד חולה זה ילד שבגלל מחלה חולה נאלץ להיות מרותק לביתו לבית החולים מעל 3 שבועות, ומשרד החינוך חייב לספק לו שיעורים חלופים בביתו ובבית החולים. מיקור חוץ. מקימים עמותה, חברה קבלנית שכזו או אחרת, שיש לה תקציב של 40 מיליון שקל, פחות או יותר בשנה, והיא מעסיקה מורות ומורים באופן שעתי. ואתם רואים, ומביאים לנו את המסמכים הללו, כיצד חומסים את האנשים הללו. רק כדי כך, בגלל שגברת באה ואומרת לי, תשמע, אני צריכה לנסוע לפעמים מקיבוץ כברי, ואחר כך לכפר בלום, כי שם יש ילד ופה יש ילדה, ואחר כך לאיזשהו מקום אחר, ואז אני באה אל המעסיק שלי, חברה קבלנית, ואני אומרת להם, תראו, זה הוצאות דלק. אומרים לי, סליחה, אנחנו לא מפצים אותך על הוצאות דלק. אז אני אומרת, על הדלק שאת משתמשת ושאת צורכת. אז אני לא אסע. אז אומרים לזה על המצפון שלך. שלא תלכי לילד הזה. על המצפון שלך. כשאתם רואים את הניצול הבוטה הזה. אז בדרך כלל מה שאתם רואים שם, מעסיקים אנשים בהעסקה קבלנית, שעתית. המנכ"ל מקבל את ה-30, 40, 50 אלף שקל שלו. והעובדים צריכים להסתפק בשכר מאוד מאוד נמוך. הראו אחת מהתופעות באמת הבזויות של שוק העבודה הישראלי, זה המספר הולך וגדל של עובדים שחיים מתחת לקו העוני. אז זה לא הגיוני. שזה לחלוטין מנוגד התפיסה הזאת, שאז בזמנו למעשה, ושיחיה אותה בארצות הברית, זה ביל קלינטון. From welfare to the welfare. מרווחה לעבודה. שתראו, האנשים הם פרזיטים, נסמכים על קצבאות כאלה ואחרות, אנחנו נביא אותם לעבודה. במקום שיקבלו קצבאות, שיועילו לעצמם, וגם יתרמו לחברה, וגם יעצימו את עצמם, כי אין כמו העבודה כדי להעצים את האדם. ואנחנו רואים את התופעה הזאת, של עובדים עניים. זאת אומרת, ההבטחה הזאת שהעבודה תגאל אותנו מעוני, היא לא מתקיימת המון פעמים. היא לא מתקיימת. אנשים גם עובדים, יפה מאוד. זה טוב לקופה הציבורית, כי באמת חוסכים את הכסף לביטוח לאומי, אדם הולך לעבוד, אבל מהכנסתו לא מצליח להתקיים בכבוד. והמון פעמים זה סוגי העיסוקים הללו. לא כל הזמן, שוב, לא כל הזמן. כשאנחנו רואים את המיקורי חוץ הללו, ואני מדגיש, כי אתם יודעים, העולם העבודה הוא מאוד מאוד מורכב ומאוד מאוד מסובך, ויש פה ויש שם. לכן, בדקות הספורות שיש לנו, לעסוק בהיבטים הללו, או אם תרצו בפלח הזה של שוק העבודה, שזה כסף ציבורי. שימו לב, מדברים על ההפרטה, אז את ההפרטה במובנה החמור, במובן החמור, הסופרמרקט שפה, זו הפרטה, זה בעל הבית, מגזר הפרטי, והוא מעסיק את האנשים. או שהפרטה של המדינה מוכרת נכסים שלה. אבל תחשבו של הבן כלאיים הזה, אחד שהמדינה מממנת, והניהול הולך למיקור חוץ.
כמה עיוותים יש שם. וזה יכול להיות בעבודה סוציאלית, זה נכנס באופן חזק לתחום של ההוראה, ועוד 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 תחומים רבים. אני רואה את זה כאיזושהי דרך מאוד, באמת מאוד ממזרית, מאוד חמקמקה, שכיצד קבוצות אינטרסים או אנשים ספציפיים מצליחים בסופו של יום להשתלט על המשאבים של המדינה. תראו אותה, שוב כפי שאני אומר, המנכ"ל של העמותה, המנכ"ל של החברה, שהוא זה שכיום חי לו ברווחה מאוד מאוד יפה, השכר שלו יחסית מאוד מאוד גבוה, הוא מעסיק אנשים בשכר המינימום. דוגמה אתן לכם מחוק שאני רוצה להעביר ויש לי קושי להעביר אותו. בימים האחרונים, לפני הפגרה. ביקשנו להעביר את החוק הבא, רב להקשב, שאומר את הדבר הבא. היה ויש מקום שבו מועסקים אנשים על ידי חברה קבלנית והם מועסקים בהסכם קיבוצי, אם המעסיק משתנה, הרי שאי אפשר להביא אותם חזרה נקודת האפס, חייבים להעסיק אותם בהסכם קיבוצי. עכשיו, אפילו לא ביקשנו, זאת אומרת, זה לא חוק שבא ואומר שמחייב הסכם קיבוצי. אמרנו, היה ויש כבר הסכם קיבוצי במקום עבודה מסוימת, בחברה שהיא חברה קבלנית, זאת אומרת שאין העסקה ישירה על ידי המעסיק, שנקבע בחוק, שיהיה חוק שאומר שלא יהיה מצב שבו יבוא מעסיק חדש ויגיד לעובדים, סליחה, ההסכם הקיבוצי שנעשה איתכם אין לו תקף. אז אני בא ליושב ראש הקואליציה, שבאמת אני יודע שהמון על הביקורת, אבל מקווה שאני לא אקבל ביקורת מכם ושאני אומר מה שאני להגיד, שאני מחבב אותו. לא יודע שאני כזה יחסי חיבה הדדיים עם דוד ביטן. אני אומר לו, דוד, אתה יושב ראש הקואליציה, למה שלא תעביר לי את החוק? אז תראי, אנחנו אופוזיציה, אנחנו צריכים לשחרר לפתחיהם של אנשי הקואליציה. למה שלא תעביר את החוק הזה? זה כל כך הגיוני. לך תדע איזה תקדימים זה עכשיו הוא הולך לעשות. זה חוק מאוד פשוט. כדי למנוע את האפשרות שהמעסיק יבטל את ההסכם הקיבוצי של אנשים שמועסקים באופן קבלני. וגם את זה אנחנו לא יכולים לקבל בקלות. זו האווירה שבתוכה אנחנו היום עובדים ופועלים. מפה ניקח עוד בשביל מספר דקות, כדי שאשתף אתכם בעוד איזושהי אנקדוטה אחת או שתיים. בזמנו הייתה לי שיחה עם אמיר לוי, שהוא יושב ראש אגף התקציבים באוצר. וגם בסוגיה של עובדים. הוא אומר, אתה יודע, העובדים היום לא יצרנים, חסרי מוטיבציה, כל מה שהם רוצים זה לדאוג לתנאים הסוציאליים שלהם, והבעיה הגדולה של המשק הישראלי, שאנחנו לא יכולים לפטר אותם. א', זה לא נכון, אפשר לפטר. עובד שבאמת צרח באופן משמעותי בעבודתו, באמת אפשר לפטר. אז אני אומר לו, תשמע, אני הולך איתך בעניין הזה, בהנחה שאכן העובדים אוחזים במשרות שלהם, בקרנות המזבח ואינם מרפים ואינם מוותרים וקשה לפטר אותם. יש את המודל הנורווגי, Flex Security. עכשיו, מה המודל הזה אומר? חלקכם מכירו אותו במנסה. ה-Flex Security אומר את הדבר הבא. האחד, אפשר לפטר עובדים, זאת אומרת, החלום הרטוב של הניאו-ליברליזם על העסקה או הגמשת שוק העבודה, אפשר לפטר עובדים. אבל מה הם עושים? הם משקיעים סכומים מאוד מאוד גדולים בהכשרה מקצועית מצד אחד, כן? וגם דמי אבטלה מאוד גדולים. זאת אומרת, גם כשהאדם עוזב את מקום עבודתו, כן? הוא זוכה לאבטלה, אבל הוא יכול עוד ב-Job Training לקבל הכשרה מקצועית כדי שניתן לנייד אותו. בתמורת זה, האיגוד המקצועי מוכן לוותר על מה שנקרא, על העסקה נוקשה, קשוחה, כל מה שנאמר. אז אני אומר, אתה יודע, הנה, אני סוציאל דמוקרט, בעד לימודים מקצועיים, מוכן ללכת לעניין הזה של ה-Flex Security. אז מה הוא אומר? שהעובדים יתחילו. אני ממש אומרת, שיוותרו על זכות האיגוד. אני אומר לו, מה?
אבל המדינה, אתם הריבון. מי עושה צעד ראשון של בונה אמון? מי עושה צעד ראשון של בונה אמון? אתה צריך לעשות צעד ראשון של בונה אמון. בוא תראה לי שעכשיו ביצעת התקציב הבא, אתם מפנים משאבים מאוד משמעותיים להכשרה מקצועית, שהיא תהיה באמת מוטה למה שנקרא להשכלה גבוהה, למיומנויות גבוהות ולהכנסה גבוהה. שזו אחת באמת מהבעיות המאוד מרכזיות של המשק הישראלי. כן? ואתם מוכנים להגדיל את דמי האבטלה. ואז ההסתדרות, אני יכול לומר לך, ההסתדרות כוח לעובדים הוא מעבר. כל ארגון, בסדר, בוא נניח שיבוא ויסכים להסדר הזה. פלקסיקילוטי. לא, שיתחילו קודם האיגודים המקצועיים. עכשיו, אנחנו יודעים על בסיס הניסיון. זאת אומרת, הניסיון מה? איך החבר'ה האלה חושבים? כאשר הם מפריטים, אם זה בתחום הנמלים, אני לא צריך לדעת המון פרטים כדי לדעת, או אתם לא צריכים המון פרטים כדי לדעת מה זה דור ב' ומה זה דור ג' ובעוד כן וכהנה. שהכוונות אינם באים עם ידיים נקיות. הם אינם באים עם ידיים נקיות. ואם היו באים להסדר הזה, אתם יודעים מה, הנה אנחנו נגלה עכשיו לכם סוד ציבורי, לפעמים באמת יש איגודים מקצועיים שהם נוגשים ולא, בוא נאמר, לא הוגנים בדרישות שלהם. מי התפקיד? מי הריבון? מי זה שאחראי לעשות את הצעד הראשון? העובדים. כאשר הם רואים מה קורה, שכאשר מבטלים את ההסכמים הקיבוציים וכאשר האיגודי מקצועי הולך ומתכרסם והזכויות שלהם הולכות ונשחקות. אז אם כי אנחנו היום חיים באווירה שכזו, אנחנו חיים באווירה, היא משתנה קצת, נכון? רק מספר המתאגדים הולך וגדל, גם כוח לעובדים, גם ההסתדרות. יש אווירה, אתוס חדש, שיגרום לאנשים להבין שבסופו של יום אתה כן צריך איגוד מקצועי, שכן הפעולה הקולקטיבית היא זו שיכולה לתת לך את הגרנטי, את הערבויות לכך שמעמדך לא ייפגע. אז אבל אנחנו נמצאים באופן כללי עדיין באווירה כזו שעוינת התאגדויות. שבאמת עם טענות תיאורטיות שהמון פעמים אין להם אחיזה במציאות, כן? שיעילות, ורק אם אנחנו נחסם את האיגודים המקצועיים ועוד דברים כאלה ואחרים, הרגע שנביא, שגם נביא יעילות למערכות, וגם נביא בסופו של יום גם לרווחה של העובדים. הרעיון שיש בידינו אינן מראות שאכן אלה פני הדברים. לכן זה גם הזמן. זה גם הזמן, זה הזמן הנכון. שאנחנו נעמיד אותו באיגודים מקצועיים, שאנחנו נחזק את האיגודים המקצועיים, כדי שנוכל להגן על הזכויות של העובדים. שוב, ואני חוזר למשפט הראשון שבו פתחתי, מתוך רצון להבטיח שהעושר הלאומי שלנו, שהוא באמת מרשים. אני מאמין במשק הישראלי, אני מאמין בכלכלה הישראלית, אני מאמין בג'ניוס, ג'ניוס יהודי עכשיו ששמע לא טוב, בג'ניוס הישראלי, אז מחלל את המושג. כן? שאנחנו יכולים ליצור ואנחנו יכולים לחלק את מה שיש לנו בצורה יותר נדיבה ויותר הוגנת. וזה המסר או הערך שאיתו אני פועל בכנסת ושאותו אני חולק איתכם. תודה ושלום צפייה נהדרת.